לאט. עכשיו אנחנו ככה עושים סיבוב ונוסעים לכיוון ההוא, אבל הוא ממש מרשים. שער הניצחון. כי זה בא את מסורת הזאת פעם מרומא, כי כשבא צבא שניצחה על מישהו, אז הם עברו דרך שער הניצחון. שער הניצחון הנרווה, לכבוד אלכסנדר הראשון, כן, למעלה יש, לא שבדרך לחזרה. הנה הוא יצא. השמש נעלמה, איזה יופי. מצד שמאל יש גם תחנת המטרו. אני אגיד לכם, במוסקווה תחנות הרבה יותר יפות, וזה נקרא סגנון של סטלין, ארמונות מתחת לאדמה. ויש כאלה תיירים שעושים טיול רק לראות תחנות. אצלנו יותר פשוט, כי אצלנו תחנה הראשונה זה 1955. אבל יש כמה תחנות, גאווה של הפטרבורג'ים, אחת מהן זה כאן. יש ככה עמודים של קריסטל, קצת מצופי זהב, אבל ממש כמה תחנות. אבל במוסקווה יש תחנות מאוד יפות. מוזאיקה, כן, זה משהו מיוחד. טוב, חבר'ה, עכשיו אנחנו זזים ויצאנו לסדרה, אם אני אומרת נכון, סדרה שביתה. שביתה. יש דבר כזה? סדרה שביתה, שעושים מהפכה. שביתה. Это проспект Стачек, а валь замена тут не субехет. Здара швита. Швита. Кен, здара швита. Кен, здара та швита. И советит. Векше бы здара Москва раину пислошель Ленин. Мицат смоль, о мим мулякшав. Анах венере пислошель товарищ Хавер Киров. Зе я большевик ауфшеля... לא, זה היה מנהיג האהוב של בולשביקים, קירוב, כן, הוא עשה המון לעם פשוט, מה הוא עשה? קודם כל פתח בתי ספר, בנה בתים, כן, לא כל כך נחמדים, אבל לא הייתה ברירה, כאילו, אנשים שיגורו באופן נורמלי, בתי קלנו, בתי הבראה, בתי חרושת, נתן כאן נוודה, אבל למה הסדרה נקראת ככה? מכאן התחילה מהפכה, מכאן פועלים עם הנשק, עיקרים, כי זה היו שכונות שלהם, הגיעו לארמון החורף כדי להסתער על ארמון החורף, לכן סדרה נקראת ככה. היום סדרה שכונה רגילה, מאוד כזאת צנועה באמת, אבל זה מה יש, כאילו שכונה קצת סובייטית. למשל מצד שמאל זה בית קלנוע לשעבר, היום זה פה יושבת ראשה של שכונה. בתים רגילים מצד ימין, פארקים, כי בולשביקים בנו פארקים, מצד שמאל פארק. אמרתי שרוסים אוהבים לטייל בפארק עם העגלות, עם הילדים, לונה פארק בדרך כלל יש בפנים, הרבה ירק, הרבה עצים. היום פה יושבת כמו ראש השכונה. לא כן, זה איך זה רובעים. תשימו לב לגדר יפה, בעיר הזאת יש הרבה גדרות יפות. בתים בטח יותר צנועים מאשר בסדרה מוסקווה, אבל פה חיים אנשים פשוטים. אבל את השכונה הזאת פעם, עוד לפני שפטר בא לכאן, נקרא כפר, פה היה כפר אפיני אוטובה. והיום תחנת המטרו נקראת אפטובה. זאת אומרת שזה מקום מאוד עתיק. כי אני אגיד לכם למשל קצת על ההיסטוריה, כי בדרך כלל חושבים שפטר בא לכאן, ופה לא היה כלום, רק ביצה. זה לא כל כך נכון, כי מזמנים עתיקים לאורך מפרץ פינלנד, שזה חלק של ים הבלטי, חיו וגרו אנשים רוסים ממאה ה-13, גם כן שבטים של פינים, כמו למשל שבט איז'ורה, וודס. והשבטים האלה וחלק נכנסו להרכב של רוסיה העתיקה והרכיבו חלק של העיר העתיקה ביותר, עיר נובגרד. יש עיר מאוד יפה, נובגרד. אז נובגורודים היו הבעלים הכי עתיקים שחיו וגרו כאן, ביחד עם הפינים. לכן פעם כאן היה כפר של פינים. אבל ככה נמשך עד סוף של המאה ה-16. ואנחנו הבנו שתמיד רוסים לחמו נגד השוודים, עד שפטר עלה על כיסא מלכות. ותמיד הפסידו, כי רוסיה הייתה חלשה. לא הייתה רוסיה כמו היום. היו יישובים. יישוב של פסקוב, יישוב של נובגרד, וכנ'זים הגדולים.
לכל היישוב היה נסיך הגדול. ובגלל השלטון, כי מה זה אליל של כל הכנס? זה שלטון. ובגלל השלטון, כנסים הגדולים לחמו אחד נגד השני, ורוסיה הייתה חלשה. תכף אני אמשיך. מצד ימין, זה בית מפעל מאוד מפורסם, בית מפעל של קירוב. עד היום פה עושים טרקטורים, מכניות, וקירוב נתן עבודה לכל הפועלים ואנשים פשוטים. לכן עד היום הוא פעיל, אבל הוא ממאה ה-19. במאה ה-19 בנה מישהו רוסי עשיר, ואחר כך בולשביקים הרעימו ונתנו עבודה לפועלים. ופה תנאים, לראשונה ברוסיה היו כאן תנאים נורמליים. יום עבודה של 8 שעות, משכורת פחות או יותר נורמלית, נתנו לילדים בתי הבראה. לכן מצד ימין זה בית מפעל של קירוב. אז אני ממשיכה. מה קרה בסוף של המאה ה-16? רוסיה הייתה חלשה. שוודים השתמשו בזה וכבשו את רוסיה, וחלק הזה גם כבשו. בטח שרוסים התנגדו ורצו להחזיר אדמות של הסבים שלהם, לא הצליחו. מצד שמאל תחנת המטרו, קירובסקי זבות, גם כן. מה מציל את העיר זה תחנות, זה מטרו, כי הרבה פקקים. לא הצליחו. כל הזמן רוסים הפסידו נגד השוודים. אפילו בזמנו מלך השוודי גוסטב שני, אדולף סמר, שמח ואמר, עכשיו אויב, הוא התכוון לרוסיה, לא יוכל להוריד שום אונייה בים הבלטי. וכל האדמות האלה, והאדמות לאן אנחנו פונים, במקום איפה היום ניצב פטרחוף, היו שייכים לשוודים. אבל מה קרה בסוף של המאה ה-17? עלה על כיסא פטר הגדול, אנחנו הבנו שהוא היה צאר רפורמטור, הוא הבין שהתפתחות כלכלית, פוליטית, תרבותית היו בלתי אפשריים בלי יציאה לים הבלטי. לכן עניין אותו כל כך צפון של רוסיה, ובכוונה הוא בא לכאן, הכריז על המלחמה, אנחנו זוכרים 21 שנה, מ-1700 עד 1721, בסופו של דבר ניצח על השוודים לראשונה בהיסטוריה הרוסית. והיום אומרים ככה, ניצחון על השוודים זאת פתיחה של פתיחה של שער ימי בים הבלטי. כאן חיו פינים, אחר כך כאן חיו שוודים. ביצה הייתה רק במרכז של העיר. איפה היום ניצבת סנט פטרסבורג, חיו שוודים גם כן. לא רק הובה, כמו מוצא זה, לא. פה חיו אנשים, זה לא היה מקום פראי. אבל אחר כך היה שיטפון קשה, פינים עזבו את המקום, הוא היה מוזנח. אחר כך חפשו אותו שוודים, וככה נמשך עד מאה ה-17. אנחנו לאט לאט מתקרבים לכביש פטרחוף. מצד שמאל פסל של קמסמול. אתם יודעים מה זה קמסמול? לא? קמסמול זה פעם, נכון, עם סרט אדום. אני הייתי גם בקמסמול, חובה. עד גיל, מכיתה א' עד כיתה 3, אצלנו ראשון 3, אנחנו היינו פיונרים. אחר כך שמו איזשהו עוד הצטיינות, כמו שאומרים. שם היה בתוך הלנין, אז היה קמסמול. אחר כך היו קמוניסטים, ну ככה היה עד שנות 90, עד שקמוניזם נפל.
יצאנו לכביש פטרגוף, דרך שנסללה בשנים הראשונות, דרך לחצי אי פטרגוף. מה אנחנו רואים היום? טנק, למה מצד שמאל טנק? פה היה קו ההגנה. פה עד כאן ישבו נאצים. לכן, חברצ'קי, בטח שבזמנים של פטר, בזמנים של קטרינושקה, קטרינה הגדולה, אליזבת, משני צדדים היו בתים מאוד יפים, היו דאצ'ות, היו ארמונות של קיץ, בתוך הארמונות היו בתי קפה, תיאטרון, קלנוע, פסלים יפים, דרך הייתה מאוד יפה. בסוף של המאה ה-18, דרך הזאת, קודם כל באמצע של המאה ה-18, נסללה באבן, בסוף של המאה ה-18, בני דורו כתבו שזאת הייתה דרך הכי יפה ברוסיה. והזכירה דרך מפריז לוורסאי. היום לא נשאר כלום, כי נאצים הפציצו הכל. ומה אנחנו רואים? או בתים של סובייטים, או ימינה, בתים גבוהים, זה בתים שבונים עכשיו. אבל תהיה לנו הפתעה בדרך, מצד שמאל נראה כמה אחוזות, ונבין איך נראתה סדרה פטרגוף. קרה נס שזה נשאר. אבל באמת, דרך הייתה, ראיתי, יש כזה ספרים עתיקים, איך היה פעם. דרך הייתה מאוד מטופחת, מאוד יפה, אבל דרך הזאת נסללה בזמנים של פטר הגדול. למה הוא בנה אותה? אני אגיד לכם, אנחנו פונים בכיוון לחצי אי פטרגוף, ולא רחוק מחצי אי, יש אי קוטלין. שם היום פרוור קרנשטאט, מקום למגורים. בתקופת סובייטים בפרוור קרנשטאט היה בסיס ימי סודי, היה סגור, היום לא. לכן באי קוטלין, פטר הגדול, בשנות 10 של המאה ה-18 בנה מבצר. כי למשל מבצר פטרוס ופאולוס, זאת הייתה הגנה מצד ניבה. אבל היה צריך לבנות מבצר כדי להגן מצד של מפרץ פינלנד, אנחנו נראה אותו היום. והוא בנה מבצר, ואני אגיד לכם שבסתיו, בחורף אי אפשר לשוט, בסתיו מפרץ פינלנד מאוד קפריזי, מאוד מסוכן, ופטר בכוונה נתן פקודה לפועלים שלו, להצילים שלו, לחפש דרך היבשה שתהיה מתאימה למונרך. למשל יש שיטפון, בטח שלרכב על הסוסים זה יותר רחוק, אבל חיפשו את הדרך. לכן דרך הזאת נסללה בשנים הראשונות של העיר, אבל היא הייתה יותר נמוכה לשם. פה הייתה שפילה, יבשו, פה ביצה, שפילה, יבשו הכל, ודרך הייתה יפהפייה. ועכשיו אנחנו פונים לכיוון של הדרום, דרום של מפרץ פינלנד, כי פטרגוף וסטרלנה הם בדרום. קודם כל אנחנו נבקר בפרוור ביישוב מאוד עתיק סטרלנה, נלך לארמון של פטר, אחר כך ניסע לפטרגוף. כן. לא, בכל דבר, אפילו בקופסאות האלה יש מעליות. אבל קופסאות של 9 קומות, מעלית כזה קטנצ'יק, עם כיסא גלגלים לא נכנסים, כאילו רוסיה, אבל מבתים כאלה שמצד שמאל, שתי מעליות, אבל בכל הבית יש מעלית, אבל מעלית ממש קטן. בבתים שאנחנו רואים מצד שמאל יש מעלית לרהיטים, לכיסא גלגלים, ומתחת לבתים כאלה יש הכל, חנויות, בריכה, הכל. כמו בישראל, למשל, כמו באמריקה. אבל בתים קטנים לא, זה כבר חדשים. אבל אלה ממש לא יפים, זה שנות 70. ועדיין יש בתים של חרושובקה, חבר'ה, זה ממש עצוב. מטבח שם, אתם לא תאמינו, 4 מטרים. וחרושוב בנה בתים, ну как במהירות, שקצ'ק. לא חדר-חדר, כדי להגיע לחדר שינה צריך לעבור את החדר. במטבח 4 מטר, זה דבר כזה, זה כנראה 30 מטרים מרובעים, 40 מטרים, זה הכל. כל הבית. מה אתם חושבים? גם אני חיה כמה יש לנו? עכשיו 50 מטרים מרובעים אצלי בבית. שני חדרים, בית נורמלי הכל, אבל ну מה, בלגנסקי, אני אגיד לך. אחרי ישראל זה מאוד מוזר, אבל שוב, הנה בבקשה, מצד שמאל בית גבוה, חבר'ה, יש בתים. הנה, מצד שמאל, זאת בנייה של המאה ה-19, שבכלל קרה נס שני, במקום כזה, היום זה בית ספר. לא, אולם קונצרט. בית ספר זה במקום שני. וככה נראתה הסדרה הזאת, הבנתם? משני צדדים היו בתים כאלה. היום
ככה, פה יש אולם הקונצרט, ועוד מעט נראה בית יפה, שם בית ספר של הילדים של הקונסולים, של הקונסולים. אבל לא נשאר כלום. אוי, יברצ'קי, מה אני אגיד לכם? כשלא היה תינוק, אז היה כמו סלון. ואיך אנחנו ישנו? חדש שינה, אני בעלי ותינוק. היום לא, היום אין סלון. סלון במטבח. במטבח אנחנו שמנו טלוויזיה, פלזמה. לא, עשינו שיפוץ טוב, אבל ממש, לא. קשה, מה אני אגיד? קשה. 50 מטרים מרובעים לארבע אנשים זה קשה. אבל זה עוד נחשב טוב. כי לרוסים בכלל אין דירות. יש לנו דירה, יש לי דירה למשל, כי כשאימא שלי מתה, אז אני מכרתי דירה במינסק וקניתי פה בקושי סטודיה. סטודיה, ну, את יודעת, סטודיה. זה לבן אדם אחד, שמטבח ו... היום זה מאוד פופולרי. כי אני אגיד לכם, אתה קבלן? לא? כי אתה שואל, כי למשל היום מטר מרובע מאפס, אתה בא לחברה לקנות דירה. אין בית, אתה צריך לחכות עוד שנתיים, כמה שנים. אז היום מטר מרובע $2,000. זאת אומרת ש... 100 מטרים מרובעים זה כמה? $100,000, נכון? מטר מרובע, היום כשבונים בית מ-0, אז מטר מרובע, אתה קונה בחברה, $2,000. יקר, לכן, חבר'ה, אנשים רוסים פוחדים לקחת הלוואה בבנק, כי זה הרבה, אני פשוט לא כל כך מבינה, ריבית גבוה, מאוד. אני לא כל כך מבינה בזה, עדיף לקנות ככה, יש כסף, קונים, לא, זה... לכן איך רוסים חיים, או שעדיין עם ההורים, או שמזכירים צעירים, כמה אנשים גרים ביחד. או שכמו אצלי מצב, למשל, לבעלי יש דירה פה, ולחמותי יש דירה, וזה פלוס גדול. ואני קניתי לבת שלי הגדולה סטודיה, ואיך אני חיה בחור, איך אני מזכירה אותה. אז קצת כאילו לאט-לאט ככה מסתדרים. מי שנולד כאן אין בעיה, כי בדרך כלל ההורים משאירים את הדירות לילדים. אבל אם מישהו בא לכאן זה קשה. כי אמרתי ששכירות פה יקר, 500 אלף רובל, 20 אלף רובל, זה משכורת. הנה ימין החשמלית. החשמלית הראשונה הופיעה בעיר ב-1910, עד היום נוסעת. אני אגיד לכם, זו שכונה רחוקה מעיר, ויש מינוס, אבל היא נחשבת כשכונה טובה, כי יש פה הרבה יערות ופארקים. אבל אין פה בונים מטרו, אין מטרו. אבל שכונה מאוד נקייה. פה חיה חמותי. אז היא חיה רחוק. זאת אומרת שאם אני צריכה עזרה עד שהיא תגיע, זה שעתיים נוסעת מסכנה.